ولا بوم انا كده بطيش. אמר, האדם צריך לנצל את היום הזה לתפילות, לא להפסיק להתפלל רגע אחד. תשמעו, ראיתי מנהג חסידים וצדיקים, והיה בכמה חסידיות, ראיתי את זה בצאנז, כמה מקומות, שהאדמו"ר, אביו אחד מצאנז, לא היה מסכים לכל אחד להיכנס להקפות. אתם שומעים? לא כל אחד היה ראוי לעשות הקפות עם הספר תורה. רק משהו, מישהו עומד בתורה ולומד תורה באמת, הוא מחובר לתורה באמת, למרשה לו להיכנס לעשות הקפות. ואחד, שתיים, שמונה אומר, הוא אומר, אחרי כל הקפה מתפללים, נכון, יש אי רצון, בסידור. איך אומרים את האי רצון הזה? למה? צומח את הבית הרעבים. המן גם מחכה, מריצים את התפילות, אה? יאללה, זה עשה לנו, כיפור עשה לנו, יאללה, תשחרר אותה. הוא אומר, כשהיו אומרים תהי רצון אחרי כל הקפה בשמחת תורה, אומר, היו גויים העם בבחייה כדי מעילה של כיפור. וזה מדבר על שמחת תורה. למה? קבלה בידינו בשם צדיקים, החוזה מלובלינה בבעל שם טוב, שמי שמתפלל בכוונה בהושענא רבה ובשמחת תורה, כל תפילותיו במשך כל השנה יהיו בכוונה. זה דברים שראיתי כתובים אבותיי בשם דברי חיים מצאנז. ולכן הוא אומר, הושענא רבה ושמחת תורה, כל העניין זה תפילה. לא להפסיק להתפלל רגע אחד. וכל מה שיבקש, כל מה זה בא, הוא אומר, יתנו לו מהשמיים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני ואתם לבד עכשיו. תבקש מה אתה רוצה. תבקשי מה שאתה רוצה. תראו לקראת מה אנחנו הולכים. תראו לקראת מה אנחנו מתקרבים. איזה שעות מיוחדות, איזה ימים מיוחדים. הושענא רבה. שמחת תורה, עובדים עם התורה, מתפללים, מבקשים. כתוב בשולחן ערוך, להרבות בתפילות ותחנונים. בבוקר בעזרת השם לוקחים ערבה, חובטים אותה בקרקע. ערבה היא הרשעים, אין בהם לא טעם ולא ריח. השפת אמת מגור אומר, ערבה זה שפתיים. שפתיים זה תפילה, השם שפתי תפתח ופי יגידי לתך. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כמה התפללנו? סליחות, הושענא, כיפור, תפילות, הקפות, כמה התפללנו? סתם ריבונו של עולם, אפילו הרשע הכי גדול, יש זמן שהוא צריך אותך ומדבר איתך. הערבה זה שפתיים. כשהוא נמצא בצרה, הוא פנוי לך ומדבר איתך. כשהוא בורח במסיבה בנובה, והמחברים, הוא צועק שמה ישראל. זאת אומרת, אלוקים תעזור לי. אף אחד לא יעזור לך. רק אלוקים. אבל איך אתה, כלום, אתה לא אומר תפילות, לא שומר שבת, אתה שום דבר. כן, אבל אני מתפלל אלוקים. יש לי קשר לבורא עולם. אומר, עשתה באמת, לוקחים את הערבה הזאת בבוקר, וחובטים על הקרקע, ריבונו של עולם, השפתיים האלו, התפילות האלה. שיעלו לרצון לפניך, ריבונו של עולם. יסצרו את כל פיות המקטרים. כי באותה שעה מתעורר כתרוג גדול, שהם מקפריגים עלינו, וכדי לסתום את הפה שלנו, אנחנו צריכים פה להפעיל את הפה שלנו. אז לוקחים את השפתיים ואת הערבה, ואומרים את הכל בתפילה לפני השם יתברך. דבר חשוב מאוד שכל אחד יחשוב עליו.
לקחת אותו לשעות הקרובות, ליום, לימיים הקרובים, לא לבזבז את הזמן בשמחת תורה, לא לבזבז את הזמן על שטויות, קח איתך ספר תהילים, גם במחירות, וכל הזה, לשבת ולהתפלל. הוא חסם שם רכב, מספר 501 בסוף, חוסם את כל הרכב שרוצים לצאת. רכב חוסם, רבותיי, מספר 501 בסוף? בסדר, הנה זה בטיפול רבנו. שומעים חברים יקרים, ולכן כל אחד וכל האחת תיקח ספר תהילים מחר בערב, חוץ מהיום בלילה, את התהילים וספר דברים, לא להפסיק להתפלל, לא להפסיק להתפלל. אמר לי פעם מישהו כמו דבר, אתה יודע, אבל אני... אבא, אני חילוני. אמרתי לו, תקשיב, כתוב ב-18 בתפילה, כי אתה שומע תפילת כל פה. לא כתוב כי אתה שומע תפילת כל רב, כל אברך, כל גרם, כל צדיק. כי אתה שומע תפילת כל פה. בורא העולם שומע תפילת כל פה. קטן, גדול, איש, אישה. אפילו גורם הוא חזן, הקדוש ברוך הוא שומע את כולם. תדבר איתו. חיים פראג'י אומר, כל מה שתבקש בשמחת תורה, השם ייתן לך. השם ייתן לך. אבל תבקש באמת. אז זה הגמרא אומרת בראש שנה דף זין, תקשיבו מה חזל אומרים. כל שנה שרשה בתחילתה, עשירה בסופה. אם אנחנו עושים עצמנו ראשים, כדלים וכראשים, באנו לפניך. בתפילה, תחנוני מדבר רעש, עשירה בסופה. אבותי, השירות זה לא רק בכסף, שירות בביטחון, ביטחון, שמירה, הגנה, כל תלוי בתפילה שלנו. רבי נחמן ברסלב אומר שיהודי צריך להתרגל להתפלל על דברים קטנים. אתה הולך לקנות נעליים, תתפלל. אתה הולך לקנות חליפה, תתפלל. אתה הולך לקנות משקפיים, תתפלל. כמה פעמים בן אדם קונה משהו, הגיע הביתה, עוגמת נפש, צער, זה טעות שקניתי, חבל שקניתי, איך נפלתי, רימו אותי, שיקרו אותי, מתחיל לריב עם המוכר, עבדתם עליי, הונאה, התבאו, הלו. תחסוך את כל הבעיות, תתפלל לשם, תדבר עם השם יתברך, תפלל לקדוש ברוך הוא. אבל הדברים קטנים, כן, אפילו הדברים קטנים. אחד מהתלמידים שלו אמר, רבי, איך לקרות נעליים? אמר לו, תתפלל. שומע? שאם רגילים להתפלל, דברים גדולים. הרב, יש לי עכשיו עסקה של החיים. הרב, אני הולך לחתום משכנתה. הרב, אני הולך לקנות דירה. בוא נלך לקוטין, בוא נקבור צדיקים, תתפלל. אתה הולך לקנות נעליים, משקפיים, אז אתה לא מתפלל. תתרגל להתפלל על דבר הכי קטן שבעולם. כי על כל דבר צריך תפילה. אנחנו נמצאים בחג הסוכות. אתם זוכרים את המזמור של חג סוכות? מ"ב בתהילים. כי הים תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך, אלוהים. צמא נפשי לאלוהים ואל חי, לתהרוג וראה פני אלוהים. איזה מזמור, אה? איזה מילים דוד המלך אומר. מה אומר דוד המלך? כי אייל תהרוג על אפיקי מים. כמו שאייל הזה אומר רש"י. חז"ל אומרים, אייל הזה חי במדבר. אם לא יהיה לו מים הוא ימות, הוא ימצא את המוות שלו במדבר. הוא יצא, הוא יצא. זה בטיפול רבנו. כן, כן, יצא. שומע? רכב רנו 501. הוא יצא, הוא יצא. הוא סימן לי שהוא יצא. בוא נתפלל על זה. רנו 501 יצא בזה השם. שומע רבותיי? להתרגל, להתפלל על כל דבר קטן וגדול. יש אנשים שרגילים להתפלל דברים גדולים. לא,
צריך להתפלל על כל דבר. כל פעולה קטנה, כל מעשה קטן שאתה עושה, תרגל להתפלל. כעיין תהרוג על אפיקי מים. אומרים חז"ל, העיין הזה אין לו מים, הוא במדבר. כשיש בצורת אין טיפה גשם. כל החיות באות אליו, אומרים חז"ל, כשאינו תתפלל, וצועק לאלוקים, תוריד לנו מים, יורד גשם. האיילה הזאת שקורעת ללד רחמת צער, צועקת לאלוקים, תעזור לי. שולח נחש, שהוא מקיש אותה והיא יולדת. כי האיין תהרוג ענפיקי מים, אומר דוד, כנפשי תהרוג אליך אלוקים. צמאה נפשי לאלוקים, הנפש שלנו צמאה. ומה? לאלוקים. תפילה לאל חיי. כל החיים שלנו תלויים בתפילה, רבותיי. הכל תלוי בתפילה. חיים שלך, של אשתך, של הילדים, הבריאות, הפרנסה, ההצלחה, החינוך, השלום לנו. כל מה שאתה חולם ורוצה, תלוי בתפילה. אם לא תתפלל, לא תקבל. אנחנו אומרים כבר עוד מעט 50 יום. לדוד השם הוריד אישי ממהרה. איך נסיים הפרק? פסוק אחרון. קווה אל אדוני, חזק ויאמץ סביבך, קווה אל אדוני. שומע? מכאן הגמרא למדה מהפסוק הזה, לברכות למדבט המודבט, ארבעה דברים צריכים חיזוק, אחד מהם זה תפילה. קווה השם, חזק ויאמץ סביבך, תתפלל, תבקש, תבקשי, תתפלל לי, את רוצה להתחתן, את רוצה חתן, את רוצה להתחתן, להקים בית. אבל התפללתי, אין הולך, החתן תקוע שם בבר, אני יודע מה, ברנוע 501 הזה, אני יודע שהוא תקוע. הוא גרה, איפה הוא? תקווה על השם. עוד תפילה. אתה מתייאש. אני התפללתי, מה? מרים ידיים. אין יוש. תפלל. קראתם עכשיו ראש ישיבה, בן 80 ו... נועד לו בן. קראתם? ראש ישיבה בן 88, נועד לו בן. פלט לא רואה, הרופאים לא יודעים להסביר את זה. אם השם רוצה, השם יכול הכל, ועד השם תקצר, אני פלא מהשם דבר. מה זה בשביל להביא לחתן? מה זה בשביל השם להביא לך קלה? אבל הוא צריך אותך, צריך שתדבר איתו. איך אומר רבי נחמן מברסלב? כדבר איש הרעים, תדבר איתו. תביא בחפץ חיים, היה כהן. רבי ישראל מאיר? כהן. הכהן. כתוב בגמרא שכהנים הם עצבנים. זה ראוי להתעסק עם הכהנים, למה אם ישר... קראתם. עצבנים, אדם עולה להם מהר לראש. חפץ חיים היה כהן. לילה אחד הוא נכנס לבית מדרש. אחד התלמידים רואה את הרגל, נכנס לבית מדרש, היה מאוחדת. אין אף אחד לבית מדרש. מציץ על הרב, הוא רואה את החפץ חיים גדול הזו, פותח את ההיכל, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא היה סקרן לשמוע מה מדבר עם בורא עולם, מה מדבר עם השם. הוא התקרב ככה בלי שהרב ישים לב, הוא שומע את החפץ חיים, אומר לבורא עולם, בורא עולם, ישראל מאיר הכהן, הוא כהן, וכהן, כהנים עצבניים, בורא עולם תציל אותי מכעס, תציל אותי שאני לא אכעס, חפץ חיים. החפץ חיים מתפלל שהוא לא יכעס. שמעתם? אדם אומר, אני מתוקן, אני חזרתי בתשובה כמו דבר, אני לא כועס, אני לא... שליחה, תגיד לך איזה מילה, אתה נדלק כמו דינמיט. לא צריך להתפלל? החפץ חיים מתפלל שלא לכעוס, שלא לפעול לכעס. מה החידוש? שצריך להתפלל על הכל. בגלל שעולם אני הולך ברחוב, קשה לשמור על העיניים. תתפלל על השמירת העיניים. מה אני אעשה? לא יכול. תתפלל, אתה יכול? פעמים הרבה אומר, אין לי מה לעשות. אין לך לעשות כלום. לא נכון. יכול להתפלל. יכול לבקש מהשם. לא יכולה? בטח שאת יכולה. ראיתי חידוש היום, במקרה, ואין מקרה, תשמעו. כתוב בספרים, אישה פטורה מלימוד תורה, אבל איש חייב בלימוד תורה. מה הדין בתפילה? אישה חייבת בתפילה או לא? שחייבת בתפילה.
כתוב בסימן קובע בשולחן הוא שחייבת בתפילה. שהגמרא אומר, גברים צריכים רחמים, נשים עושים רחמים. מסבירים, הבעל, האיש, הוא צריך ללמוד תורה, הוא חייב ללמוד תורה. אז אין לו לידות, תראה לכם בעלה צריך ללדת. 40 יום, כתוב בגמרא שם, שאישה, איברה מפורקים כדלת חודש. אם גבר היה יולד, מתפרק 5 שנים. לא יכול לזוז, מסכן. בטח למה? אישה, יש לה לידות. יש לה עקרות, חוץ מקורתכם. יש לה שמירת הריון. יש לה הריונות. יש לה טיפול בילדים. יש לה הרבה מוחים בקטנות. יש לה הרבה צער וסבל. יש לה הרבה... לא פשוט. אז תורה לא יכולה להגיד לה, למה? צריך יישוב הדעת. אבל תפילה? דווקא מתוך הצער והדוחת שייך תתפרי לי. וחז"ל אומרים שתפילה של אישה יכולה לעשות רושם יותר תפילה מתפילה של איש. למה? כי תפילה של אישה נובעת ממקום אחר, באה ממקום אחר. אנשים עושים סגולות, עושים קברות צדיקים. מה הם לא עושים? פרק שירה 40 יום, שירה שירים 400 יום. צריך להתחתן. תתפלל, תבקש. תתפללי, תבקשי. לא צריך יותר מזה. אדמו"ר מצאנז קלוזנבורג היה בשואה. הוא שרד 7 שנים. ואיבד אישה ב-11 ילדים. השם ייקום דמה. מתוך ה-6 מיליון. השם ייקום דמה. בצעדת המוות, צעדה שעשו להם הגרמנים, קחו את ה-120 קילומטר, כולם נקניק מלוח בלי לשתות בלי כלום. והם שסים בהם את הכלבים. מי שזז, ילימדר. או קבל כדור, או שרוב בא לרודף אחריי. זה מספר האדמו"ר מצאנז קלוזנבורג. הוא אומר, הלכנו, אנשים נפלו ככה, 20 קילומטר, בלי לאכול, בלי לשתות, גם אתה אוכל משהו מלוח, אתה לא? הוא אומר, מרוב הצמאון, חוץ מכבודכם, אנשים היו, הוא אומר, היו משתתחים למי ביוב, עד כדי כך. הוא מספר בעצמו שהוא ראה יהודי שעשה את זה ותפס אותו, הרים אותו, אמר לו, אסור לך לעשות את זה. הוא אומר, אני לא יכול, אני עומד למות, אבל אל תעשה את זה. הוא אומר, הם כותפים עלים, וככה, להקים אותם, את האתר שיש עליהם כדי שלא למות. דברים מזוים, אנחנו לא מכירים את הדברים האלה. אומר אדמו"ר מצאנז, באמצע לילה, והגיעו לאיזשהו מקום, היה שדה פתוח. אמרו להם הגרמנים הנאצים, תשכבו פה, פה תשנו. עד הבוקר. אדמו"ר מצאנז, כל הצעדה היה מדבר עם השם. כשהגיעו לשם, השתתחו כולם על, על הקרקע, כולם נשכבו גמורים, לא יכולים לזוז, פרוקים. ובמצב זדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא הכניס לו מחשבה, לחפור, לחפור כאן, באדמה. איך נחפור? אמר להם בלחש לכל מי שהיו לידו, התחילו לחפור עם הידיים בתוך האדמה. ואחד ראינו כפית. החביא את הכפית שלו, היה לו כפית כזה בפנים, לא רוצה יותר להתחיל לחפור עם כפית. תחשבו, צעדת מוות, כולם גמורים, פורקים. הוא התחילו לחפור, חופים, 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 חופים. אומר רבי מקלוזנבורג, אחרי כמה דקות של חפירה, ביי ביי! אומר, שפריט של מים, מתוך האדמה. שפריט של מים, אבל משהו, כמו מזרקה, משהו ענק. אומר, כל אור שהיו בשדה, הרגו את סימונה. הוא אומר, הגרמנים לא יכלו לשלוט עליהם. הם הרגו אותם, חסלים אותם, נגמר הצעדה. הם רצו לתת להם, שלא כאן סדר סדר. וכולם שתו. הוא אומר, רבי מצאנז קלוזנבורג, עדי במרום, עדי בשמיים, סעדי במרומים, כך הוא כותב. שכל זה היה בזכות תפילה חרישית, שהתפללתי ובכיתי והתחננתי לקדוש ברוך הוא, שיעשה לנו נס ויביא לנו מים. הוא אומר, השם ברא לנו יש מאין. אומר, איך יכול להיות שמתוך האדמה פרץ מפיין של מים? אומר, וכולם שתו מים. ובואי, זה כוח של תפילה. אדם בתפילה יכול לעשות יש מאין. יכול לשנות את המציאות, לשנות סדרי בראשית. לשנות את כל הבריאה כולה בכוח התפילה. אנחנו בעזרת שמתחילים, בעזרת שם אחרותיים, ספר בראשית. ויהי אדם לנפש חיה. מה אומר, אתה ארגון?
לרוח ממלמלה. מה זה לנפש חיה? אתה רוצה לחיות? צריך חיות. לרוח ממלמלת, מדברת, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. אל תפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אל תפסיק לדבר עם השם. אל תפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הרב פינקוס מספר שבא אליו אברך, ודרב, אין לו ילדים. כבר למעלה מ-10 שנים אין לו ילדים. אומר לו הרב פינקוס, למה אין לכם ילדים? הוא אומר, אלוקים יודע על המים. הוא אומר, מה עשיתם? ערב כל הסגולות, כל קיבור צדיקים, כל הסגולות שאנחנו רוצים. מה אמרתו, תקשיב, עכשיו אני עסוק, תבוא אליי בלילה, בלילה, תבוא אליי מאוחר, אני מחכה לך. 12 בלילה, מגיע אליו האברך לרב פינקוס. הוא אומר, הוא נכנס, נפק בדלת, אומר לו הרב, חכה רגע. הרב פינקוס יוצא, אומר לו בוא איתי. מעלו אותו על הרכב, ונוסעים. אמר לו הרב, אני יכול לשאול לאן נוסעים? בוא אתה איתי. הרב פינקוס עושה איתו, אומר, יצאו מאופקים, קח אותו שם על איזה שדה. אמר לו, תוריד פה את השדה הזאת? אמר לו, כן. אמר לו, כנס בפנים, לך דבר עם השם. עוד הרב, אין בו טינגריסים, ירים, משהו. אמר לו, את פחד, לך. אמר הרב פינקוס, הכנסתי אותו לשדה, אמרתי, לך דבר עם השם. אתם יודעים מה היה אחד? שהלך לעשות התבודדות. הוא חזר מבואה, הסיפור זה לרב שיינברג, או שיבת תורה אור, הוא לא הרב, הוא חזר מבואה, אולי הוא ראה שם איזה אריה, אה לא לא, אמר הוא ראה את עצמו, הוא נבהל מעצמו, כשאדם מתחיל להתפלל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, פתאום אתה מגלה את עצמך, זאת אומרת, נבהל איפה נמצא, איפה נמצא, הרב פינקוס אמר, אתה רואה את השדה, כנס בפנים, תתחיל להתפלל. הרבה אחד זה נכנס בלב, יצא אחרי זה 20 דקות. הרב מסתכל, הרב עושה לו ככה. אמר לו, לא טוב, אמר לו, הרב, מה, החליף את החליפה, מה הבעיה? אמר לו, לא, החליפה לא רטובה. אמר לו, הרב יורד גשם. אמר לו, לא גשם, דמעות. דמעות? איפה הדמעות שלך? כנס. אמר לו, אם אתה משיעד לו שם, אני חייב לקרוא. יצא אחרי חצי שעה, מסתכל על הדבר. לא, עיניים אדומות, חליפה רטובה, וטוב. הרב פינקוס אומר, 9 חודשים נולד לו בן. הרב פינקוס כותב, מה זה תפילה? זה שאדם מתפלל מכל הלב, מתפלל באמת. כמו סיפור, לא כיפור. אבל יהודי רצה להגיע איזה עיר, נתקע בדרך, נכנס לאיזה עיר, לא מכיר אף אחד, הגיע לבית כנסת, אומר לבדו, תשמע, כיפור, לא אכלתי סעודה מפסקת. אתה לא משהו נכון, אומר לו, אני יכול לקבל סידור תפילה, לכיפור? אומר לו, כן. אנחנו הוציא לו מהארון, סידור חדש, שלום כיפורים. אומר לו, קח זה בשבילך. הוא הגיע לשם, התחיל להתפלל, לא יודע מה, אומר, פעם ראשונה בחיים נפתח לו. הוא לא מכיר את המקום, הוא לא מכיר את האנשים, במקרה בורא עולם סיבב אותו למקום, אז הגיע, הגיע אותו למקום הזה, התחיל כל התפילות, בחיות, מעות, ביום כיפור, מה זה, מאוד. לא מפסיק לבכות. התפלל לאלה שיושבים לידו, בוא'נה, זה רב גדול כנראה, צדיק יסוד עולם, מה זה תפילות האלה, איזה בחיות, איזה דמעות. כל התפילות של כיפור, אש! לא מפסיק לבכות. מילה של כיפור, הבדלה, סיימו את התפילה, הוא בא לגלה, מחזיר את הסידור. בואו נסתכל על הסידור, על הסידור, הדפים מקומטים, בוא. אבל תגיד לי, מה עשית על הסידור? הוא אומר, מה עשית על הסידור? מאכלתי אותו, פללתי. הוא אומר, תראה, הרסת את הדפים. הוא אומר, זה הרסתי את הדפים. הדפים לא קומטים. אמר לו, כן, הדפים אבל מקומטים כאלה. הוא אומר, אני אגיד לך, אמר לו, בכיתי. תדעו לי דמעות. ירד על הסידור. אומר, חביבי, הרסת לי את הסידור. אתה צריך שלם בסידור חדש. הוא אומר, מה? תראי אם אתה צוחק אליי, עכשיו יצא כיפור. מה אתה מתכוון? הוא לא יצא כיפור, אתה רב איתי? הוא לא תריצני? הוא אומר, תשמע, אתה הרסת לי את הסידור חדש, הרסת אותו. תראה את הדפים. פעם נגמר, שים לך בגניבה. הוא אומר, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא חושב שאני חייב. בוא נלך לרב. תלכו לרב. כן, מה אני יכול לעזור? הוא אומר, הוא לרב, הרסתי את הסידור. זאת אומרת, סיפר לו. הוא אומר, התפלל. ידוע מה על הסיפור? הרב חושב. נו, אני רוצה לספר לכם סיפור. נו, בשואה הייתה קבוצה של בחורים, בחורי ישיבה.
נכנסו בחורי ישיבה האלה, היו בלוטו. שלא היה להם מה לאכול. בקושי לאכול. ללמוד? עוד יותר גרוע. הם רצו גמרא, רצו ללמוד. אבל מה נעשה? עכשיו איך נכניס אוכל? היה פתרון של אחד הבחורים, אבל צריך שאלת רב. אמרו, כבוד הרב, יש לנו אפשרות להבריח כמה גבינות. גבינות, לאכול גבינות. אבל אי אפשר להכניס את הגבינות ככה. למה גבינות, מי שיראה אותה, הגרמנים יאמרו אותו. אז הרב, האם אפשר לעטוף את הגבינה, לעטוף את הגבינה עם דף גמרא? שומעים? יש לנו גמרות? ברוך הבא, גמרן הרב בנימין חוט השליטה. פשוט הרב, אני מסיים חצי דקה. הרב מכילה, חצי דקה. שמעו רבותיי. מה פתאום, איך אפשר לקחת דף גמרא לעטוף את הגבינה? זה פיזור הקודש. האם מותר לעשות כזה דבר? הלכו לשאול את הרב. אמר להם הרב, תקשיבו, יש לכם גם גמרות חדשות, גם גמרות ישנות. תיקחו דף מגמרה חדשה, לא מגמרה ישנה. אמר הרב, מה ההבדל? זה גמרה וזה גמרה. אמר להם הרב, הגמרה הישנה למדו בה יותר, יספקו יותר קדושה. הגמרה החדשה לא למדו בה הרבה, יש בה קדושה אבל פחות מהגמרה הישנה, כי למדו בה פחות. אמר הרב, תחתכו דף מהגמרה, בפיקוח נפש גם, אז התאירו כזה דבר, אבל תשתדלו כמה שפחות לבזות את הקודש. עטפו את הגבינות, הכניסו אותי לדף גמרא. הוא אומר הרב לאותו גבאי, אתה צריך לשלם ליהודי על זה. אמר, אני הגבאי? הוא הרס לי את הסידור, כבוד הרב. אומר, הדמעות שלו קידשו את הסידור. הסידור נהיה יותר קדוש. מאמין בקודש והם מורידים. הסידור הזה שפה קדושה. חפץ חיים שאלו אותו איך זכית להיות חפץ חיים? הוא אמר, הייתם צריכים לראות את התהילים של אמא שלי. אם הייתם רואים את הסידור תפילה, התהילים של אמא שלי, כולו רטוב בדמעות. רבותיי, זה הזמן. להתפלל לקדוש ברוך הוא. לנצל פעמים האלה לתפילה, כמו שכותב רב חיים פלאג'י, שמחת תורה, כל מה דבר יקבל, כל מה שהוא רוצה יקבל. כל מה שהוא מתפלל, השם ידבח ייתן לו. למה? כי אנחנו והקדוש ברוך הוא לבד. אין רצון. הקדוש ברוך הוא יקבל תפילתנו. כל שנים רבות נעימות וטובות, נזכה לשמוע בשורות טובות שכל החיילים יחזרו בהם לשלומם, כל החטופים יחזרו בהם לשלומם, וכן לרצון לדבר הזה.
היום האחרון הוא הבום, המכה בפטיש. אומר, האדם צריך לנצל את היום הזה לתפילות, לא להפסיק להתפלל רגע אחד. תשמעו, ראיתי ממק חסידים וצדיקים, והיה בכמה חסידיות, הייתי את זה בצאנז, כמה מקומות, שהאדמו"ר, אביו רחב מצאנז, לא היה מסכים לכל אחד להיכנס להקפות. אתם שומעים? לא כל אחד היה ראוי לעשות הקפות עם הספר תורה. רק משהו מישהו עומד בתורה ולומד תורה באמת, הוא מחובר לתורה באמת, לא מרשה לו להיכנס לעשות הקפות. ואחד, שתיים, שמו מה אומר. הוא אומר, אחרי כל הקפה מתפללים, נכון, יש לי רצון, בסידור. איך אומרים את הלי רצון הזה? יאללה, צומח את הבית הרעבים. המנגל מחכה. מריצים את התפילות, אה? זה עשה לנו, כיפור עשה לנו. יאללה, תשחרר אותה. הוא אומר, כשהיו אומרים תהי רצון אחרי כל הקפה בשמחת תורה, אומר, היו גויים העם בבחייה כבמעילה של כיפור. וזה מדבר על שמחת תורה. למה? קבלה בידינו בשם צדיקים, החוזה מלובלין עד הבעל שם טוב, שמי שמתפלל בכוונה בהושענא רבה ובשמחת תורה, כל תפילותיו במשך כל השנה יהיו בכוונה. זה דברים שראיתי כתובים על אותם בשם אביב רחיים מצאנז. ולכן הוא אומר, הושענא רבה ושמחת תורה, כל העניין זה תפילה. לא להפסיק להתפלל רגע אחד. וכל מה שיבקש, כל מה זה בא, הוא אומר, יתנו לו מהשמיים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעמיד ואתם לבד עכשיו. תבקש מה אתה רוצה. תבקשי מה שאתה רוצה. תראו לקראת מה אנחנו הולכים. תראו לקראת מה אנחנו מתקרבים. איזה שעות מיוחדות, איזה ימים מיוחדים. הושענא רבה. שמחת תורה, עובדים עם התורה, מתפללים, מבקשים. כתוב בשולחן ערוך, להרבות בתפילות ותחנונים. בבוקר בעזרת השם לוקחים ערבה, חובטים אותה בקרקע. ערבה היא הרשעים, אין בהם לא טעם ולא ריח. השפת אמת מגור אומר, ערבה זה שפתיים. שפתיים זה תפילה, השם שפתיי תפתח ופי יגידי לתך. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כמה התפללנו? סליחות, הושענא, כיפור, תפילות, הקפות, כמה התפללנו? סתם ריבונו של עולם, אפילו הרשע הכי גדול, יש זמן שהוא צריך אותך ומדבר איתך. הערבה זה שפתיים. כשהוא נמצא בצרה, הוא פנוי אליך ומדבר איתך. כשהוא בורח במסיבה בנובה, במחבלים, הוא צועק שמה ישראל. אומר, אלוקים תעזור לי. אף אחד לא יעזור לך. רק אלוקים. אבל איך אתה, אתה כלום, אתה לא ללך תפילות, לא שומר שבת, אתה שום דבר. כן, אבל אני מתפלל אלוקים. יש לי קשר לבורא עולם. אומר, אספת אמת, לוקחים את הערבה הזאת בבוקר, וחובטים על הקרקע. ריבונו של עולם, השפתיים האלו, התפילות האלה. שיעלו לרצון לפניך, ריבונו של עולם. יסצרו את כל פלאבר כקרירים. כי באותה שעה מתעורר כתרוג גדול, שהם מקפריגים עלינו, וכדי לסתום את הפה שלנו, אנחנו צריכים פה להפעיל את הפה שלנו. אז לוקחים את השפתיים ואת הערבה, ואומרים את הכל בתפילה לפני השם יתברך. דבר חשוב מאוד שכל אחד יחשוב עליו.
לקחת אותו לשעות הקרובות, ליום, ליומיים הקרובים, לא לבזבז את הזמן בשמחת תורה, לא לבזבז את הזמן על שטויות, קח איתך ספר תהילים, גם במחירות, לא כל הזה, לשבת ולהתפלל. כבוד הרב, מישהו חסם שם מספר 501 בסוף. חוסם את כל הרכב שרוצים לצאת. רכב חוסם, רבותיי, מספר 501 בסוף? בסדר, הנה זה בטיפול רבנו. שומעים חברים יקרים, ולכן כל אחד וכל האחת תיקח ספר תהילים מחר בערב, חוץ מהיום בלילה, שקוראים את התהילים בספר דברים, לא להפסיק להתפלל, לא להפסיק להתפלל. אמר לי פעם מישהו כמו דבר, אתה יודע, אבל אני... אבא, אני חילוני. אמרתי לו, תקשיב, כתוב ב-18 בתפילה, כי אתה שומע תפילת כל פה. לא כתוב כי אתה שומע תפילת כל רב, כל אברך, כל גאון, כל צדיק. כי אתה שומע תפילת כל פה. בורא עולם שומע תפילת כל פה. קטן, גדול, איש, אישה, אפילו גוי מול חזן, הקדוש ברוך שומע תפילת כולם. תדבר איתו. חיים פרג'י אומר, כל מה שתבקש בשמחת תורה, השם ייתן לך. השם ייתן לך. אבל תבקש באמת. על זה הגמרא אומרת בראש שנה דף ט"ז, תקשיבו מה חז"ל אומרים. כל שנה שרשע בתחילתה, עשירה בסופה. אם אנחנו עושים עצמנו ראשים, כדלים וכראשים, באנו לפניך, בתפילה, תחנונים מדבר רעש, עשירה בסופה. רבותיי, השירות זה לא רק בכסף, שירות בביטחון, ביטחון, שמירה, הגנה, כל תלוי בתפילה שלנו. רבי נחמן ברסלב אומר שיהודי צריך להתרגל להתפלל על דברים קטנים. אתה הולך לקנות נעליים? תתפלל. אתה הולך לקנות חליפה? תתפלל. אתה הולך לקנות משקפיים? תתפלל. כמה פעמים בן אדם קונה משהו, הגיע הביתה, עוגמת נפש, צער, איזה טעות שקניתי, חבל שקניתי, איך נפלתי, רימו אותי, שיקרו אותי, מתחיל לריב עם המוכר, עבדתם עליי, הונאה, התבאו, הלו, תחסוך את כל הבעיות, תתפלל השם, תדבר עם השם יתברך, תפלל הקדוש ברוך הוא. אבל הדברים קטנים, כן, אפילו הדברים קטנים. אחד מהתלמידים שלו אמר, רבי, איך לקרות נעליים? אמר לו, תתפלל. שומע? אנשים רגילים להתפלל, דברים גדולים. הרב, יש לי עכשיו עסקה של החיים. רב, אני הולך לחתום משכנתה. רב, אני הולך לקנות דירה. בוא נלך לכותל, בוא נלך לקרוא צדיקים, תתפלל. אתה הולך לקנות נעליים, משקפיים, אז אתה לא מתפלל. תתרגל להתפלל על דבר הכי קטן שבעולם. כי על כל דבר צריך תפילה. אנחנו נמצאים בחג הסוכות. אתם זוכרים את המזמור של חג סוכות? מנדט בתהילים. כי היל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך, אלוהים. צמא נפשי לאלוהים ואל חי, מתי ערוב וראה פני אלוהים. איזה מזמור, אה? איזה מילים דוד המלך אומר. אומר דוד המלך. כי היל תהרוג על אפיקי מים, כמו שהיל הזה אומר רש"י. חז"ל אומרים, היל הזה חי במדבר, אם לא יהיה לו מים הוא ימות, הוא ימצא את המוות שלו במדבר. הוא יצא, הוא יצא. זה בטיפול רבנו. כן, כן, יצא. שומע? רכב רנו 501. הוא יצא, הוא יצא. הוא סימן לי שהוא יצא. בוא נתפלל על זה. רנו 501 יצא בזה עכשיו. שומע רבותיי? להתרגל, להתפלל על כל דבר קטן או גדול. יש אנשים שרגילים להתפלל דברים גדולים. לא, אתה
צריך להתפלל על כל דבר. כל פעולה קטנה, כל מעשה קטן שאתה עושה, תרגל להתפלל. כעיין תהרוג אלפי כמים. אומר חז"ל, העיין הזה, אין לו מים, הוא במדבר. כשיש בצורת אין טיפה גשם. כל החיות באות אליו, אומרים חז"ל, כשאמרו תתפלל, הוא צועק לאלוקים, תוריד לנו מים! יורד גשם. האיילה הזאת שקורית לילד רחמת צער. צועקת לאלוקים, תעזור. שולח נחש, שהוא מקיש אותה והיא יולדת. כי האיילה תהרוג ענפיקי מים, אומר דוד, כנפשי תהרוג אליך אלוקים. צמאה נפשי לאלוקים, הנפש שלנו צמאה. למה? לאלוקים. תפילה מאל חיי. כל החיים שלנו תלויים בתפילה, רבותיי. הכל תלוי בתפילה. חיים שלך, של אשתך, של הילדים, הבריאות, הפרנסה, ההצלחה, החינוך, השלום לנו. כל מה שאתה חולם ורוצה, תלוי בתפילה. אם לא תתפלל, לא תקבל. אנחנו אומרים כבר עוד מעט 50 יום. ודוד השם הוריד אישי ממהרה. איך נסיים הפרק? פסוק אחרון, קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך, קווה אל אדוני. שומע? מכאן הגמרא למדה מהפסוק הזה, לברות למדבט המודבט, ארבעה דברים צריכים חיזוק, אחד מהם זה תפילה. קווה אל השם, חזק ויאמץ לבך, תתפלל, תבקש, תבקשי, תתפלל לי את רוצה להתחתן, את רוצה לצור חתן, רוצה להתחתן להקים בית. אבל התפללתי, אין הולך, החתן תקוע שם בדרך, אני יודע מה, ברנוע 501 הזה, אני יודעת הוא תקוע. הוא דרך, איפה הוא? וקבל על השם. עוד תפילה. לא מתייאש. אני התפללתי, מה? מרים ידיים. אין יוש. תפלל. קראתם עכשיו ראש ישיבה, בן 80 ו... נועד לו בן. ראתם? ראש ישיבה בן 88 נולד לו בן. פלט לא ראתם. הרופאים לא יודעים להסביר את זה. אם השם רוצה, השם יכול לקור, ועד השם תקצר, היפלא מהשם דבר. מה זה בשביל להביא לחתן? מה זה בשביל השם להביא לך קלה? אבל הוא צריך אותך, צריך שתדבר איתו. איך אומר רבי נחמן מברסלב? כדבר איש אל רעהו, תדבר איתו. תביא בחפץ חיים. היה כהן. רבי ישראל מאיר, כהן, הכהן. כתוב בגמרא שכהנים הם עצבנים. זה ראוי להתעסק עם הכהנים, למה אם ישר קראתם? עצבנים, אדם עולה לא מהר לראש. חפץ חיים היה כהן. לילה אחד הוא נכנס לבית מדרש. אחד התלמידים רואה את הרי, תראה ונכנס לבית מדרש, היה מאוחדת. אין אף אחד לבית מדרש. מציץ על הרב, הוא רואה את החפץ חיים גדול הזו. פותח את ההיכל ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, היה סקרן לשמוע מה מדבר עם בורא עולם, מה מדבר עם השם. הוא התקרב ככה בלי שהרב ישים לב, הוא שומע את החפץ חיים, אומר לבורא עולם, בורא עולם, ישראל מאיר הכהן, הוא כהן, וכהן, כהנים עצבניים, בורא עולם תציל אותי מכעס, תציל אותי שאני לא אכעס, חפץ חיים. החפץ חיים מתפלל שהוא לא יכעס. שמעתם? אדם אומר, אבל אני מתוקן, אני חזרתי בתשובה כמו דבר, אני לא כועס, אני לא... שליחה, תגיד לך איזה מילה, אתה נדלק כמו דינמיט. לא צריך להתפלל? החפץ חיים מתפלל שלא לכעוס, שלא לפעול לכעס. מה החידוש? שצריך להתפלל על הכל. בגלל שעולם אני הולך ברחוב, קשה לשמור על העיניים. תתפלל על השמירת העיניים. מה אני אעשה? אני לא יכול. תתפלל, אתה יכול? פעמים הילדה אומר, אין לי מה לעשות. אין לך לעשות כלום. לא נכון. יכול להתפלל. יכול לבקש מהשם. לא יכולה? בטח שאת יכולה. ראיתי חידוש היום, במקרה ואין מקרה, תשמעו. כתוב בספרים, אישה פטורה מלימוד תורה, אבל איש חייב בלימוד תורה. מה הדין בתפילה? אישה חייבת בתפילה או לא? שחררת בתפילה.
כתוב בסימן קובה בשולחן ערוך שחייבת בתפילה. שהגמרא אומרת, גברים צריכים רחמים, נשים לא צריכים רחמים. מסבירים, הבעל, האיש, הוא צריך ללמוד תורה, הוא חייב ללמוד תורה. אז אין לו לידות. תראה איך בעלה צריך ללדת? 40 יום, כתוב בגמרא שם, שאישה, איברים מפורקים כדי חודש. אם גבר היה יולד, מתפרק 5 שנים. לא יכול לזוז, מסכן. בית החלמה. אישה, יש לה לידות. יש לה עקאות, חוץ מקורתכם. יש לה שמיעת הריון. יש לה הריונות. יש לה טיפול בילדים. יש לה הרבה מוחין דקטנות. יש לה הרבה צער וסבל. יש לה הרבה... לא פשוט. אז תורה לא יכולה לבנה, למה? צריך חישוב הדעת. אבל תפילה? דווקא מתוך הצער והדוחת שלך תתפרי לי. וחז"ל אומרים שתפילה של אישה יכולה לעשות רושם יותר תפילה מתפילה של איש. למה? כי תפילה של אישה נובעת ממקום אחר, באה ממקום אחר. אנשים עושים סגולות, עושים קברות צדיקים. מה הם לא עושים? פרק שירה 40 יום, שירה שירים 400 יום. צריך להתחתן. תתפלל, תבקש. תתפללי, תבקשי. לא צריך יותר מזה. אדמו"ר מצאנז קלוזנבורג, היה בשואה. הוא שרד 7 שנים. ואיבד אישה ו-11 ילדים. השם ייקום דמה. מתוך ה-6 מיליון. השם ייקום דמה. בצעדת המוות, צעדה שעשו להם הגרמנים, קוטה 120 קילומטר, כולם מקליק נלוח בלי לשתות בלי כלום. והם שסים בהם את הכלבים. מי שזז, ילמדר. או קבל כדור, או שעוד בא לרודף אחריי. זה מספר אדמו"ר מצאנז קלוזנבורג. הוא אומר, אנחנו, אנשים נפלו ככה, 20 קילומטר, בלי לאכול, בלי לשתות, למה אתה אוכל משהו מלוח, אתה לא? הוא אומר, מרוב הצמאון, חוץ מכבודכם, אנשים היו, הוא אומר, היו משתתחים למי ביוב. עד כדי כך. הוא מספר בעצמו שהוא ראה יהודי שעשה את זה ותפס אותו, הרים אותו, אמר לו, אסור לך לעשות את זה. הוא אומר, אני לא יכול, אני עומד למות. אבל אל תעשה את זה. הוא אומר, הם כותפים עלים, וככה, להקים אותם. את האתר שיש עליהם כדי שלא למות. דברים מזוים, אנחנו לא מכירים את הדברים האלה. אומר, אדמו"ר מצאנז, באמצע לילה, והגיעו לאיזשהו מקום, היה שדה פתוח. אמרו להם הגרמנים הנאצים, תשכבו פה, פה תשנו. עד הבוקר. אדמו"ר מצאנז, כל הצעדה היה מדבר עם השם. כשהגיעו לשם, השתתחו כולם על הקרקע, כולם נשכבו גמורים, לא יכולים לזוז, פרוקים. רבי מצאנז דבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא הכניס לו מחשבה, לחפור, לחפור כאן, באדמה. איך נחפור? אמר להם בלחש לכל אלה שהיו לידו, התחילו לחפור עם הידיים בתוך האדמה. ואחד היה לו כפית, החביא את הכפית שלו, היה לו כפית כזה בפנים, אומר, רוצה יותר להתחיל לחפור עם כפית. תחשבו, צעדת מוות, כולם גמורים, פורקים. הוא התחילו לחפור חופים, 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 חופים. אומר הרבי מקלוזנבורג, אחרי כמה דקות של חפירה, בואי בואי! אומר, שפריט של מים, מתוך האדמה. שפריט של מים, אבל משהו, כמו מזרקה, משהו ענק. אומר, כל אור שהיו בשדה, הרבו את סימונה. אומר, הגרמנים לא יכלו לשלוט עליהם. הם הרוגו אותם, חסרים אותם, היה נגמר הצעדה. הם רצו לתת להם, שלא כאן סיפר סדל. וכולם שתו. מה היה רבי מצאנז קלוזנבורג? עדי במרום, עדי בשמיים, סעדי במרומים, כך הוא כותב. שכל זה היה בזכות תפילה חרישית, שהתפללתי ובכיתי והתחננתי לקדוש ברוך הוא, שיעשה לנו נס ויביא לנו מים. אומר, השם ברא לנו יש מים. אומר, איך יכול להיות שמתוך האדמה פרץ מפיין של מים? וכולם שתו מים. ובואי, זה כוח של תפילה. אדם בתפילה יכול לעשות יש מאין. יכול לשנות את המציאות, לשנות סדרי בראשית, לשנות את כל הבריאה כולה מכוח התפילה. אנחנו בעזרת שמתחילים, בעזרת שמחרותיים עם ספר בראשית. ויהי אדם לנפש חיה. מה אומר התרגום?
לרוח ממלמלה. מה זה לנפש חיה? אתה רוצה לחיות? זה חיות. לרוח ממלמלת, מדברת. תדבר עם הקדוש ברוך הוא. אל תפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אל תפסיק לדבר עם השם. אל תפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הרב פינקוס מספר שבא אליו אברך, הוא דרב, אין לו ילדים, כבר למעלה מעשר שנים אין לו ילדים. אומר לו הרב פינקוס, למה לכם ילדים? אומר אלוקים יודע למה הם. אומר מה עשיתם? הרב כל הסגולות, כל קיבוץ צדיקי, כל הסגולות שאנחנו רוצים. מה אמרת לו, תקשיב, עכשיו אני עסוק, תבוא אליי בלילה, בלילה, תבוא אליי מאוחר, אני מחכה לך. 12 בלילה מגיע אליו האברך הרב פינקוס. הוא אומר, הוא נכנס, דופק בדלת, אומר לו הרב, חכה רגע. הרב פינקוס יוצא, אומר לו בוא איתי. מעלו אותו על הרכב, ונוסעים. אמר לו הרב, אני יכול לשאול לאן נוסעים? בוא תדאג, בוא אתה איתי. הרב פינקוס עושה איתו, אומר, יצאו מאופקים, קח אותו שם על איזה שדה. אמר לו, תוריד פה את השדה הזאת? אמר לו, כן. אמר לו, כנס בפנים, איך לדבר עם השם? עוד הרב, אין פה תגריסים, משהו. אמר לו, את פחד, לך. אומר הרב פינקוס, הכנסתי אותו לשדה, אמרתי לו, איך לדבר עם השם? אתם יודעים, היה אחד שהלך לעשות התבודדות. הוא חזר מבועל. הסיפור זה לרב שיינברג. הוא שיבה תורה, הוא לא הרב, הוא חזר מהמתבודד, הוא בועל. אולי הוא ראה שם איזה אריה. לא, לא. אמר, הוא ראה את עצמו. הוא נבהל מעצמו. כשאדם מתחיל להתפלל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, פתאום אתה מגלה את עצמך. זאת אומרת, נבהל איפה הוא נמצא. איפה הוא נמצא. הרב פינקוס אמר, אתה רואה את השדה, כנס בפנים, תתחיל להתפלל. הרב אחד זה נכנס להתפלל, יצא אחרי זה 20 דקות. הרב מסתכל, הרב עושה לו ככה. אמר, לא, לא טוב. אמר לו, הרב, מה, החליף את החליפה, מה הבעיה? אמר לו, לא, החליפה לא לטובה. אמר לו, הרב יורד גשם. אמר לו, לא גשם, דמעות. דמעות. איפה הדמעות שלך? כנס. אמר לו, אם אתה משיעה גשם, אתה נכון. יצא אחרי חצי שעה, הסתכל על הדבר. או, עיניים אדומות, חליפה רטובה, וטוב. אז פינקוס אומר, 9 חודשים נולד לו בן. פינקוס כותב, מה זה תפילה? אז זה שאדם מתפלל מכל הלב, מתפלל באמת. כמו סיפור, לא כיפור. אבל יהודי רצה להגיע איזה עיר. נתקע בדרך, נכנס לאיזה עיר, לא מכיר אף אחד. הגיע לבית כנסת, אומר לו, בבת, שמע, כיפור, לא אכלתי סעודה מפסקת. אתה לא משהו לאכול, אומר לו, אני יכול לקבל סידור תפילה לכיפור? אמר לו, כן. אנחנו הוציא לו מהארון, סידור חדש, מחסוך שלום כיפורי. אמר לו, קח זה בשבילך. הוא הגיע לשם, התחיל להתפלל, לא יודע מה. הוא אומר, פעם ראשונה בחיים נפתח לו. הוא לא מכיר את המקום, הוא מכיר את האנשים, במקרה בורא עולם סיבב אותו למקום, אז הגיע, הגיע אותו למקום הזה, התחיל כל התפילות, בחיות, מעות, ביום כיפור, מה זה מאוד. לא מפסיק לבכות. כל מיני אלה שיושבים לידו, בוא'נה, זה רב גדול כנראה, צדיק יסוד עולם, מה זה תפילות האלה, איזה בחיות, איזה דמעות. כל התפילות של כיפור, אש! לא מפסיק לבכות. מילה של כיפור, הבדלה, סיימו את התפילה, הוא בא לגלה, מחזיר את הסידור. בואו נסתכל על הסידור. על הסידור, הדפים מקומטים, בוא. אבל תגיד לי, מה עשית על הסידור? הוא אומר, מה עשית על הסידור? מאכלתי אותו, פללתי. הוא אומר, תראה, הרסת את הדפים. הוא אומר, זה הרסתי את הדפים. הדפים מקומטים. אמר לו, כן, הדפים אבל מקומטים כאלה. הוא אומר, אני אגיד לך, אמר לו, בכיתי. תדעו לי דמעות. ירד על הסידור. אומר, חביבי, הרסת לי את הסידור. אתה צריך שלם בסידור חדש. אמר לו, מה? תראי לי, מה אתה צוחק אליי? עכשיו יצא כיפור. מה אתה... הוא לא יצא כיפור, אתה רב איתי? הוא לא, אתה רציני? הוא אמר לו, תשמע, אתה הרסת לי את הסידור חדש, אתה עשת אותו. תראה את הדפים. פעם פעם, נגמר, שים אותו בגניבה. אמר לו, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא חושב שאני חייב. בוא נחלב. תחול לרב. כן, מה אני יכול לעזור? הוא אומר, בואו, אני הרסתי את הסידור. אז תראה, סיפר לו. לא להתפלל, אמר לו, מה הרסת את הסידור? אמר לו, התפללתי, ירדו הרב על הסיפור! הרב חושב, אני רוצה לספר לכם סיפור. אומר להם, בשואה הייתה קבוצה של בחורים, בחורי ישיבה.
נכנסו הבחורי הישיבה האלה, היו בלטו. עכשיו, לא היה מה לאכול. בקושי לאכול. ללמוד? עוד יותר גרוע. הם רצו גמרא, רצו ללמוד. אבל מה נעשה? עכשיו, איך נכניס אוכל? היה פתרון של אחד הבחורים, אבל צריך שאלת רב. לא כבוד הרב, יש לנו אפשרות להבריח כמה גבינות, גבינות, לאכול גבינות. אבל אי אפשר להכניס את הגבינות ככה, למה הגבינות, מי שיראה אותה, הגרמנים יאמרו אותו. אז הרב, האם אפשר לעטוף את הגבינה, לעטוף את הגבינה עם דף גמרא? שומעים? יש לנו גמרות? ברוך הבא, הגרמן הרב בנימין מלכות השליטה. פשוט הרב, אני מסיים חצי דקה. הרב מחילה, חצי דקה. שמעו רבותיי. מה פתאום, איך אפשר לקחת דף גמרא לעטוף את הגבינה? זה פיזור הקודש. האם מותר לעשות כזה דבר? הלכו לשאול את הרב. אמר להם הרב, תקשיבו. יש לכם גם גמרות חדשות, גם גמרות ישנות. תיקחו דף מגמרה חדשה. לא מגמרה ישנה. אמרו לרב מה ההבדל, זה גמרא וזה גמרא. אמרו לרב, הגמרא הישנה למדו בה יותר. היא ספקה יותר קדושה. הגמרא החדשה לא למדו בה הרבה. יש בה קדושה אבל פחות מהגמרא הישנה. כי למדו בה פחות. אמר לרב, תחתכו דף מהגמרא. בפיקוח נפש גם. אז התאירו כזה דבר, אבל תשתדלו כמה שפחות לבזות את הקודש. עטפו את הגבינות, הכניסו אותי לדף גמרא. אומר הרב לאותו גבאי, אתה צריך לשלם ליהודי הזה. אבל אני הגבאי? הוא הרס לי את הסידור כבוד הרב. אומר, הדמעות שלו קידשו את הסידור. הסידור נהיה יותר קדוש. מעלים בקודש והם מורידים. הסידור הזה שפה קדושה. חפץ חיים שאלו אותו איך זכית להיות חפץ חיים. הוא אמר, הייתם צריכים לראות את התהילים של אמא שלי. אם הייתם רואים את הסידור תפילה, התהילים של אמא שלי כולו רטוב בדמעות. אבל רבי, זה הזמן. להתפלל לקדוש ברוך הוא. ולצא פעמים האלה לתפילה כמו שכותב רב חיים פלאג'י, שמחת תורה, כל מה דבעי יקבל, כל מה שהוא רוצה יקבל, כל מי שהוא מתפלל השם ידבח ייתן לו. למה? כי אנחנו והקדוש ברוך הוא לבד, אי רצון. הקדוש ברוך הוא מקבל תפילתם, עושה כולנו חיים טובים, לפית כתבה, עסקו שנים רבות, נהיות וטובות, עסקי לשמוע בשורות טובות, שכל החיים יחזרו בין משלמים, כל החטופים יחזרו בין משלמים, וכן אי רצון, ולבר הרבה.